אין הרבה מה לדבר, רק אני אומר, אני חשבתי שהתכנסנו אתמול, שאילו הייתה דבורה בינינו, אז אני בטוח שהייתה נושא דברים וברכתי את עידו לקראת גיוסו לצה"ל. חשבתי על זה, ולא היו שום דברים. אבל בכל זאת אנחנו נברך את עידו, ושיתחיל את השירות ויסיים אותו בשלום, ויעשה עבודה טובה, ושיהיה מרוצה, ושיתקדם בכל מעשיו שם, שיקדם אותו גם בחיים, זה חשוב מאוד. יפה מאוד. ושיהיה בריאות לכולנו. אבי, אז לחבל שלא דיברת אתמול. שיהיה בריאות לכולנו, ושיהיה לנו הרבה נחת מכל הצאצאים שלנו, שזה חשוב מאוד, ושנתראה הרבה. זה אני חושב, זה הכי חשוב. יפה. זהבית, כמה מילים? לא לחייך כמו א', לדבר. לא, אני יודעת, שיהיה לי עידו הרבה בהצלחה. שאמא תשמור עליו מהשמיים כמו ששמרה עליו עד עכשיו, ותדאג שהכל יסתדר כמו שצריך. ויושבים שם למעלה בשמיים סבתא וסבא, יושבים עם אמא, שושנה ברנר, יושבים שם כולם, כל החבורה הוותיקה. מועצת חכמים מסתכלת, ואני בטוחה שהייתה רואה אתמול בערב, הייתה מאוד מתענגת ואומרת ככה זה צריך להיות, וכולם היו, וגם רחל וגם עידית וגם כל האנשים שהיו חלק מהמשפחה כמו שצריך להיות. רחל ועידית היו כאן. בוא נפריד בין המתים לחיים. לא, אני מתכוונת שישבו כל המשפחה ביחד כמו שצריך לשבת, ואני חושבת שאמא סך הכל מאוד נהנית בשמיים, יש לי הרגשה כזאת, ואני רוצה שתשמור, באמת, עידו, כמה מילים אתה? שיהיה לי בהצלחה, ושיהיה לי כיף, ושאני אצל... מה אתה רוצה? יעל, מילים לעידו. שיהיה לי חברים, ושאני אקבל הרבה מתנות. שיגדל ויפרח לתפארת מדינת ישראל. שרה, כמה מילים? שרה, כמה מילים? ומאיה גם, את יודעת שיעבור מהר. שפשוף נעים.